ירושלים, עיר שווה פיצוץ, הולך במדרחוב, מרגיש כמו קיבוץ, גלויות, 1000 תרבויות, לכל אחד יש אח, ערבים, חרדים, וכולם פה קולטים את אלוהים. אחרי תל ירושלים דרכה מהר, מיום ליום תל אביב נצתה יותר, חברים עזבו, התקרבו לבוא לשמיים. משעמם, אין ים. מה עכשיו אותה לעזיבה? 3 שנים לקח לי לקבל את ההחלטה, אורז את החפצים לתוך המזוודה, מהכפר לעיר בכיוון העיר תל אביב. אני מגיע, באתי להזיע, אתה היחידה, אני נשמע תל אביב. אני מגיע, באתי להזיע, אתה היחידה, אני נשמע. יצאתי לכיוון מישור החוף, איזה שוק, אני עומד לחטוף. ועכשיו שאני בתל אביב סוף סוף משתלב עם הענוף, הכל טרי וזה טוב. אוי, כמה שעתיים נשרפו לי העיניים אחרי שנתיים שסדום ועמורה לא מזהים. is that you never have to show them your wallet. And then you walk away and you're like, yeah, never mind, I don't want it. Are you with Mrs. Cohen? Yeah. It's so good. סימון, גן, עדן, היה לי בידיים. מה עכשיו אותה לסביבה? 3 שנים לקח לי לקבל את ההחלטה, הורס את החטאים לתוך המזוודה, מהעיר לכפר לכיוון ירושלים. חוזר אלייך, אל חומותייך, כי אתה היחידה, אני נשמע. ירושלים, חוזר אלייך, אל חומותייך, כי אתה היחידה, אני נשמע. I bought a kippah for my brother and some lunch. Nice. I got 2 shirts for my brothers and then I got a bracelet. I got a kippah for my brother. I got a skirt and a dress for Shabbos and this ripped off bag. I got 2 bags. I got this new plastic bag. Look at that. It has I got a present for my parents, and at Marzipan I got this really good guava smoothie.